אחת ועוד כמעט 27 דקות, לירן חוג'אינוף, כתבנו לעני חינוך, מצטרף אלינו, שלום לירן. שלום אסתי. בעיריית תל אביב נותנים גיבוי למנהלי בית הספר היסודיים בעיר שמחו על הפרדה בין בנים לבנות ביום כיף שמארגן משרד החינוך. עוד לפני שנדבר על הגיבוי ועל המחאה, מה הסיפור? תראי, בעוד שבועיים אמור להתקיים ברמת גן אפנינג של משרד החינוך. זה נקרא משחקים של פעם, תחרויות של משחקים כמו קלאס, כדורשת, קפיצה בדלגית. איזה כיף! כן, מחניים הכל, גם יש? גם יש, פעילות מבורכת של מפמר, המפקח על המקצוע של משרד החינוך, זה קורה בכל הארץ בדרך כלל, שנועדה להוציא את הילדים מהמסקים ולהחזיר אותם לרחוב ולשחק בחוץ, ובאמת דבר מבורך ביותר, אבל בהודעה למנהלים אמרו שהמשחקים מיועדים לתלמידים בנפרד ולתלמידות בנפרד. 28 מנהלי בתי הספר היסודיים, להם זה מיועד בתל אביב, הודיעו במכתב שאם הדבר הזה יהיה בהפרדה, הם לא מתכוונים לקחת חלק ולהשתתף באותו אפנינג. אנו מנהלים ומנהלי בתי הספר עסוקים מדי יום בצמצום הפערי המגדריים, כתבו המנהלים במכתב אחר כך שהוציאו למשרד החינוך, באחריותנו להוציא ולהוכיח לתלמידים כי אין מקום להבדלים מגדריים. זה חלק מאותו מכתב שהם כתבו למשרד החינוך, ובעקבות הסיפור שהתפרסם אתמול לראשונה באתר און לייף, גם במועצת עיריית תל אביב נותנים גיבוי לאותם מנהלים. הנה דברים שאמרה חברת מועצת העיר מטעם מרץ, עורכת הדין גבי לסקי, והיא כתבה גם מכתב למשרד החינוך בעניין הזה. שר החינוך אומר שאין הדתה במערכת החינוך, אבל תכנון יום ספורט עבור תלמידי בתי ספר ממלכתיים בתל אביב, שיש הפרדה מגדרית ביניהם, מהווה לא רק פגיעה בערך השוויון שאנחנו מקדמים במערכת החינוך העירונית, אלא שזה הדתה של ממש וכפייה דתית. אני גאה במנהלי בתי הספר שלנו בעיר, שלא הסכימו לשתף פעולה עם פגיעה בשוויון המגדרי, ולא הסכימו להדתה בבתי ספר שלהם. אסתי, גם ראש עיריית תל אביב רון חולדאי אומר שמדובר בשערויה, והוא מגבה את מנהלי בתי הספר בעיר שלו על החלטתם. מה אומרים במשרד החינוך התואר? אז גיא דגן, המפקח על החינוך במשרד על החינוך הגופני במשרד החינוך, שגם אחראי על אותו אפנינג, מסענו שמדובר במתווה שככה פועלים הדברים כבר מאז שנת 2010, וברגע האחרון אי אפשר לשנות את הכללים והתקנון, ולכן הוא יקים ועדה שכבר בפעם הבאה שזה יקרה תשנה את מתווה הפעילות, ויהיה מענה ראוי ועולם לכלל ילדי מערכת החינוך. כלומר, אומרים במשרד החינוך, כלום לא הולך להשתנות בקרוב, כי אלה הכללים.